חברה שלך, איריס. מי זאת? איפה? אוי, זה רביב שכל הזמן אחרי. בא לי! קוטי! טים. טים. תסתכל עליי רגע. תן חיוך. תרים ידיים. תעשה שויה. תעשה שויה, ככה. לא, נו. למה לא? באמת יש לך שיער ארוך, אתה יודע? אתה רוצה שנספר אותך? נקצר אותך? לא. אתה בטוח? טוב, אכלנו פה שאריות של עוגות וכאלה, שתינו יין, עוגיות מרים. כן, אבל אתה צריך לספר. יופי, עם הקיסם. קיסם, לחיים עם התה. ביי ביי! ביי ביי! הם כבר היו במונטריאל לפני זה? חלקם. טים!